חברים, הנה חסקת שולף, סקרה, אוקיי, הנה כל הדברים שקניתי, אז יהיה לכם עוד מתי שאני אגיע לאוטו. אז הגעתי לאוטו, נכנסת. ואתם כל הזמן אומרים לי, את לא קונה. אז מה זה? אז מה זה? לאוטו, עכשיו אני אעשה לכם עול. אוקיי, אז אני באה, קניתי את הבייביליס של הנזק, או כמו שלנו. כאילו, חצי מהדברים שלי פה זה של הנזק, עם ג'ל גבות. זה כאילו לפנים, תחליף, כאילו לך כזה, חלק 2.